תזמון מושלם, הוד מעלתך. שמע, האין זה אחי הגדול שירד ממרומי שבטו להתערב בין פשוטי העם. סרבי ואני לא ראינו אותך בטקס לכבוד סימבה. זה היה היום? אוה, אני מרגיש היום. פרח מזיכרוני. כאחיו של המלך, היית צריך להיות ראשון בשורה. הייתי הראשון, עד שכדור הצמר הקטן נולד. כדור הצמר הזה הוא בני, ומלכך בעתיד. או, מיד החבל או קידה. אל תפנה לי את גבך, סקר. או, לא מופסה. אולי לך לא כדאי להפנות את גבך אליי. הרקולס. על פניו יש תמימות של נער כפר, אבל אותי לא מסדרים בקלות כזאת. רק רגע. לא הרקולס היה שם הילד שאותו היינו אומרים... אוי ואבוי! בוא נברח! זה באמת היה הרקולס אחר! כן, בעצם הרקולס זה שם מאוד נפוץ בימינו, כמו למשל... אתה זוכר שלפני כמה שנים לכל ילד שנקראו דניאל ולכל ילדה שנייה קראו דניאל? אני יורד לשנות את סדרי הקוסמוס. אולי תבוא איתי לטיול. טוב? נצא מהארמון, נראה את העולם. Is it safe? כמובן. What? את בוטחת בי? Yes. בואי אראה לך עולם. אור נפלא מנצנץ שם, רק אמרי נסיכה, מתי הקשבת לצו ליבך? אם תושיטי ידך, אז מפלא אל פלא, למסע על מרוות קסמים, למעלה הובילך עולם חדש. מכאן לשנינו יתגלה, איש לא יאמר לך לא, שלך שלא, או שאת רק חולמת. לי עולם חדש נפתח.